יש. לא השראה. איתמר, אתה הולך לאולימפוס לכיוון השני. תקן מסלול. אכל בתערוכה שיודע גם לבוס, גם נכון. גם לבוס. נכון. לא חזק. איה, גידי, אני לא משנה ואני גם לא קריא. גידי, לא. צריך להגיד. למה את חומסת אותי הצידו? לא. רוצה ללכת בדי? טוב, נו, נתן. כן, אוקיי, הבא. אוקיי, תפעיל אותו. אחר כך אתה אורי. הצעצוע זה גדול מדי. זה תקוע. זה לא דקה. אורי, תיתן לו להתקדם כדי שנתקדם לקראת היציאה. לא, זה, אנחנו יכולים להתקדם ככה.